אוקיי, זה הדשבורד שאתם נכנסים לתוך האתר, מערכת הניהול, אתם ישר מגיעים לדף הזה. אני רוצה קודם כל להכיר לכם בכללית את הדשבורד. אחד, אתם רואים כאן כל מיני דברים. יש פה את הדברים אני רוצה לציין לכם את הדברים שאתם צריכים להשתמש בהם. אחד זה posts, ואחד זה pages. ואני תכף אלך להגיד לכם מה ההבדל בווידאו הבא. מה ההבדל בין posts ו-pages. הדברים האחרים זה partners, אם אתם תשנו, תוסיפו, תרצו להוריד אנשים, אתם תראו את זה כאן. הדבר האחרון בעצם זה ב-appearance יש כאן מקום בשביל menus, וזה חשוב. עכשיו, אני מציע לכם מאוד לא לגעת בכפתורים ובמקומות שאני לא ציינתי אותם. אם אתם תרצו שינויים ואתם לא תדעו מה לעשות, אתם תמיד יכולים לחזור אליי ולשאול אותי שאלות, אז לא לדאוג, אבל אתם יכולים גם לקלקל דברים. אז אני רוצה שתיזהרו מאוד. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם לפני שאני מסיים את הוידאו הזה, זה פה, English ו-Hebrew. אתם תראו בהמשך שאנחנו משנים בין שני השפות, שתוכלו גם לתרגם דפים מאנגלית לעברית, מעברית לאנגלית, אבל אתם תוכלו גם לבנות דפים רק בעברית או רק באנגלית. אז זה מאוד חשוב לדעת שאתם נמצאים באנגלית, שאתם עורכים דף באנגלית, כי לפעמים מתבלבלים ואתה הולך ובונה באנגלית דף שהוא בעצם בנוי בשביל האתר בעברית. אוקיי? זה כללי הדשבורד.